למרוח אותה קצת, למשוך אותה בשעות עם הסלט, תעזרו לי. מה צריך לעשות? רואה זה יותר עשיר כזה, כל ה... אתם יודעים מה? בסוף הבאתי גם... יכולים להרגיש שהיא קצת קשה, אבל בפנים יש שמנת. כן, סבבה. אתה פשוט יכול לסובב, לא מעז. תסיימו, ואז נוסיף להם את העלית. שיהיה טעים. אנחנו נשים גם מלח. אתם רואים את הגבינה? וואי. לשים את זה בצלחת. תסתכלו איזה מגניב זה הולך לי. תראי, אתה... יפה. יש, אם אתם מכירים בסרטונים... רגע, לא עם הידיים. אוי, רגע. אנחנו צריכים... רגע, אבל עם כל הבצק אי אפשר לעשות עם הידיים. זה לא כמו בצק של פוקצה. מעולה, ירדן, יש לך את זה. עוד. יותר. להמשיך. אני רוצה לבד. אתה מוכן? תסובב. אוקיי, אנחנו שמים קצת קמח. כן, יופי, תמשיכי. לא למשוך אלייך, אני מושך אלייך. מה זה? 3, 4, 5, 6, 7 לעצור. אוי! עכשיו קטי וזה, אז בישול, אבל בינינו, זה כבר לא כזה משנה, שמנת זה שמנת. קצת כזה? לא, מה תשתי ככה סתם שמנת? מעולה. ירדני. הוא הכניס לי. תיזהרו רק מהכיבוש. בדיוק, ככה את עושה. אבל עכשיו רואים גם את זה שזה מתאים. הקנולה הזה.